רבותיי, צריך להיזהר מזה מאוד מאוד. לא להגיד לאדם שאתה נפרד ממנו, לאדם חי, לך בשלום. זה עלול לסכן אותו. כך כותב הר"ן ואני מוקיר יוסף והמרשה בברכות. צריך להיזהר מזה מאוד. לכן אומרים לאדם חי שאתה נפרד ממנו, לך לשלום. עם למד, ולא לך בשלום. איפה אנחנו רואים את זה בגמרא? מועד קטן, סימן, עמוד כ"ט, שם כותבת הגמרא, הנפטר מן המת לא יאמר לו לך לשלום, אלא לך בשלום. שנפטרים מן המת, אומרים לו לך בשלום. איפה רואים את זה? זה מאיפה? כתוב ברגשית, ט"ו, כתוב, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, והנפטר מן החי לא יאמר לו לך בשלום, אלא לך לשלום. שהרי דוד המלך שאמר לאבשלום קודם שהוא מרד בו, כן, תראו בשמואל ב' ט"ו, כן, פסוקים ט"ו, כן, פרק ט"ו פסוק ט', כן, שם הוא אומר לו, דוד המלך אומר לו לאבשלום, לך בשלום, והלך ונתלה באילן, כן, בשערות של ראשו, עד שבא יואב והרג אותו, כן? ובמקרה של משה רבנו עם יתרו, יתרו מה אמר למשה רבנו? לך לשלום, הלך והצליח, נעשה רבם של כל ישראל. לכן רבותיי היקרים והצדיקים, תיזהר, צריך להיזהר מאוד מאוד, לא להגיד לך בשלום, רק לנפטרים אומרים. ולאדם חי אומרים לו, לך לשלום, כדי לא לסכן אותו. כשאתה אומר לו לך לשלום, אתה מביא איתו ברכה, וככה הוא יצליח. כשאתה אומר לו לך בשלום, אתה מסכן אותו חלילה שלא יקרה לו משהו. חזק וברוך.